אנחנו הישראלים, כל פעם שאיפשהו בעולם קורה אסון, אנחנו מחכים לשמוע את המילים לכל הישראלים שלום, נכון? רעידת אדמה קטלנית, לכל הישראלים שלום. צונאמי נורא, לכל הישראלים שלום. רכבת שירדה מהפסים, לכל הישראלים שלום. אז השבוע דונלד טראמפ נבחר לנשיא ארצות הברית. כמה נחמד היה לשמוע מיד את הדברים האלה. ניצחון טראמפ הוא הזדמנות אדירה לישראל להודיע באופן מיידי על חזרה מרעיון הקמת פלסטין בלב הארץ. תם עידן המדינה הפלסטינית. חברים, העניין הזה נגמר. הנשיא החדש שנכנס, מתכנס עוד מעט לתפקידו בבית הלבן, מייצג מדיניות אחרת לחלוטין, מדיניות שעל פי כל הסימנים תתמוך במדינת ישראל ובזכותה ההיסטורית והלאומית והדתית להתיישב בכל מרחבי ארץ ישראל וגם יהודה ושומרון. תחל תקופה חדשה לישראל, תקופה שבה מדיניות שתי מדינות שתי עמים תהפוך הדבר הזוי לפח השפעה של ההיסטוריה. אין ספק שנשיא שמדבר על זה שברור לו לחלוטין הקשר של מדינת ישראל, של העם היהודי לכל חלקי ארץ ישראל, הוא רוח גבית גדולה מאוד לקשר הזה. בפרצוף שלכם פלסטיני. סלמת מוצ'אצ'וס, תעברו כבר את הבידוק בנתב"ג וטוסו לנו מהעיניים. אל תיתנו לבילון החרוזים לפגוע בכם בדרך החוצה. דברו אל היד, כי את האוזן של מוחמד דף לא מצאתם. השמאלנים הרחוכים, הם לא מפסיקים להזהיר אותנו. יש כמעט 3 מיליון מוסלמים ביהודה ושומרון, כמעט 2 מיליון מוסלמים בעזה, ומיליון וחצי מוסלמים בתוך הקו הירוק, ואסור לאכול פחמימות ריקות, וכל זה! וכל זה כדי להפחיד אותנו שאם נספח את השטחים, אז תוך כמה שנים תהיה פה מדינה מוסלמית, ואנחנו אפילו לא נוכל לברוח, כי הפחמימות הריקות סופחות נוזלים. אז די! די! נגמר הסיפור. עד השבוע, בנט וסמוטריץ' והחברים מהבית היהודים הבטיחו שאלוהים יפתור את הבעיה הפלסטינית ויעשה שכל הארץ תהיה שלנו. כי ככה כתוב בספר, ואנחנו לא האמנו, כי גם במצפתל אף אחד לא ראה אותו. וכולם רצו להתקרב אליו. ובסוף, מכל המסתוריות הזאת יצא להם רק מי צונן בכוסות גבוהות. אבל מהשבוע, אלוהים הוא כבר לא דמות מסתורית שכל פעם מאכזבת את העם הנבחר. השבוע כולם ראו שאלוהים שלח שליח. ועכשיו אנחנו, כן, זה השליח. ועכשיו אנחנו רק צריכים לשבת ולחכות שהבעיה הפלסטינית תעלה. אוקיי. עוד שנייה זה קורה. כל רגע עכשיו. שיט. 3 מיליון זה מספר עגול. עכשיו התינוק הזה יוכל להישאר פה חינם כל אחד. ואל תכתבו פוסטים, אני יודע ששלושה מיליון זה מה שהפלסטינים אומרים, שכנראה יש רק 2.5 מיליון, אבל בואו. בנט, אם אפשר, זאת אומרת, אני לגמרי בעד שכל הארץ תהיה שלנו. אני ציוני ויהודי וחלק מעם הנצח ויש לי סבלנות, אני לא מפחד מדרך ארוכה. אבל אם אפשר, בנט, כדי שנראה שטראמפ הוא באמת השליח של אלוהים ובא להציל אותנו, אז אולי, זאת אומרת, כמקובל אצלכם בתנ״ך, אולי אפשר בינתיים שתיתנו לנו לראות איזה נס? משהו קטן? בואו תעזרו לי, כולם רוצים הרי להאמין שטראמפ יעשה שארץ ישראל היא תהיה כולה של היהודים, כמו שאלוהים הבטיח. איזה נס טראמפ יכול לעשות כדי שנוכל להאמין בזה?